לפעמים אני שואלת את עצמי, אם אתם לא מרגישים כמו פרה, שמעלה גירה ולועסת שוב ושוב את אותן חדשות ישנות שנותנים לה, עד שבסוף היא מפהקת פיוק גדול בגלל המזון המשעמם, ומתפללת שאנה תמצא סוף סוף משהו חדש לספר עליו. מצטערת. אבל גם אני סובלת. הפודקאסט של אנה. בתפקיד אנה פרנק. אליאנה תדהר. אז כיוון שאין לי משהו חדש לספר, כי המלחמה עדיין מתנהלת והמחבוק כבר הפך לשגרה, ולצערי אין לי חדשות בשבילכם, אנצל את ההזדמנות כדי לשתף אתכם בכל מיני מחשבות חשובות שעלו בי על דברים חשובים. דברים שהיו מעניינים לפני המלחמה, ויהיו כאלה גם אחריה. אתחיל עם שאלה שאני מתעסקת בה כבר הרבה זמן. איך זה שגם בעבר וגם היום, האישה נחותה לעומת הגבר? להגיד שזה לא צודק, כל אחד יכול. זה לא מספק אותי. אני רוצה לדעת למה. אולי זה בגלל שלגבר יש יותר כוח פיזי? אז הוא מלכתחילה היה בעמדת עליונות מול האישה. הגבר המפרנס, הגבר שהכל מותר לו. היה טיפשי מצד אנשים לתת לזה להימשך. כי ככל שהנורמה נמשכת יותר שנים, ככה יותר קשה לשנות אותה. למרבה המזל, העולם מתפתח. נשים התחילו ללמוד ולעבוד, והעיניים שלהן נפקחו קצת. בהרבה מדינות, נשים כבר נהנות משוויון זכויות. הרבה נשים, אבל גם לא מעט גברים, מבינים עד כמה הסדר של העולם היה מעוות עד עכשיו. והנשים המודרניות כבר פועלות לקבל עצמאות מלאה. אבל זה לא מספיק. צריך להתחיל להעריך את האישה. בכל רחבי העולם מעריכים גברים. למה שלא יעריכו גם נשים? מגלי ארצות נהנים מתהילה, קדושים מעונים זוכים להרצה, אבל כמה אנשים כבר רואים את האישה כלוחמת? בספר לוחמות לחיים כתוב משהו שמאוד הרשים אותי. אומרים שם שאפילו רק כתוצאה מהלידות, נשים חוות יותר כאבים, יותר מחלות ויותר סבל מכל גיבור מלחמה. אבל מה יוצא לאישה מכל האיסורים הללו? היא מאבדת את הגזרה שלה, דוחקים אותה לפינה, הילדים שלה נוטשים אותה במהרה, היופי שלה נעלם. הנשים שלוחמות וסובלות למען ההישרדות האנושית, הן חיילות אמיצות ונועזות הרבה יותר מכל מיני גברים גיבורים שעשו הרבה רוח. אני לא אומרת שנשים צריכות להתנגד להביא ילדים, להפך. זו דרך הטבע, וטוב שכך. אני רק מאשימה את הגברים ואת הנורמות של העולם בחוסר רצון לגלות הבנה על התפקיד הגדול, אך הקשה לפעמים, וגם היפה, שיש לאישה בחברה. אני מסכימה עם הספר הזה, שאומר שגברים חייבים ללמוד שהלידה היא כבר לא אירוע טבעי ושגרתי, לפחות בחלקים של העולם שאנחנו רואים כתרבותיים. לגברים קל לדבר. הם אף פעם לא סבלו ממה שהאישה סובלת, וגם אף פעם לא יסבלו. אני חושבת שבמהלך המאה הבאה, דברים השתנו. התפיסה שאישה חייבת ללדת ילדים תתחלף בהערכה ובהרצה רבה לאישה, שבלי טענות ובלי מילים גבוהות, מחזיקה את כל העולם על הכתפיים שלה. אחרי לוחמות לחיים, קראתי ספר שקיבלתי מהספרייה בשם "מה דעתך על הנערה המודרנית?" שם מגרה, לא? הסופרת אומרת שמילים קשות על הנוער של היום, אבל עדיין חושבת שאנחנו יכולים להגיע להישגים. היא אפילו אומרת שאם היינו רוצים, היינו יכולים לבנות עולם גדול יותר, יפה יותר וטוב יותר, שיש לנו את היכולת לעשות את זה, אבל אנחנו עסוקים בדברים שטחיים ולא מתעסקים בדברים היפים באמת. היו בספר כמה קטעים שממש גרמו לי להרגיש כאילו הסופרת נוזפת בי אישית, ולכן אני רוצה להתגונן. יש לי תכונת אופי בולטת, שבטח כבר שמתם לב אליה, וזו מודעות עצמית. בכל מה שאני עושה, אני מסוגלת לראות את עצמי כאילו אני אדם זר. בלי שק של התנצלויות, אני עומדת מול אנה של היום-יום, ורואה מה טוב ומה רע במה שהיא עושה. המודעות העצמית הזאת לא עוזבת אותי לרגע. אחרי כל מילה שאני אומרת, אני מיד אומרת לעצמי, הייתי צריכה להגיד את זה אחרת, או זה היה טוב. השיפוט העצמי שלי מאוד מחמיר, ועם הזמן, אני יותר ויותר מבינה עד כמה אבא צדק, כשאמר שכל ילד חייב לחנך את עצמו. ההורים יכולים לתת עצות או הנחיות כלליות, אבל כל אדם אחראי בעצמו לגיבוש האופי שלו. חוץ מזה, יש לי הרבה מאוד כוח פנימי. אני תמיד מרגישה חזקה ומסוגלת להכל, וכל כך חופשייה וכל כך צעירה. בפעם הראשונה שהרגשתי את זה, שמחתי.
כי אני יודעת שכמו כל אחת, אקבל עוד הרבה מכות בחיים. אבל לא נראה לי שיקנה בקלות. בספר אחר, קראתי פעם משהו שנחרט בזיכרוני. הנאורים בודדים מן הזקנה. עם הזמן, גיליתי שזה נכון. האם למבוגרים קשה יותר במחבוא מאשר לצעירים? לא ולא. למבוגרים יש דעה על כל דבר, והם בטוחים במה שהם עושים. לנו, הצעירים, הרבה יותר קשה להגן על ההשקפות שלנו בתקופה שכל האידיאלים נמחקים. תקופה שבה בני האדם מתגלים בשיא הקיור שלהם. תקופה שבה הם מתחילים לשאול, האם באמת יש צדק ואמת בעולם הזה? והאם אלוהים באמת קיים? אם מישהו יגיד שלמבוגרים כאן קשה יותר, הוא בטח לא מבין שאנחנו חווים את הבעיות בעוצמה הרבה יותר גדולה. אנחנו אולי צעירים מדי כדי להתמודד איתן, זה נכון. אבל הבעיה היא כזו. הנאורים היא התקופה שבה מתעוררים אידיאלים, חלומות ותקוות, אבל בגלל המצב שיש עכשיו, כל אלה נהרסים לחלוטין בידי המציאות הכל כך אכזרית. לאור כל זה, מפתיע שלא ויתרתי על כל התקוות שלי, שנראות ממש מגוחכות ובלתי אפשריות כרגע. נכון, אני רק ילדה. לא חייתי הרבה שנים. ובכל זאת, אני מרשה לעצמי להגיד שזאת כנראה התקופה הכי גרועה בהיסטוריה של האנושות. כולם כאן מרגישים ככה וכל הזמן שואלים בשביל מה? בשביל מה היינו צריכים את המלחמה הזאת? למה בני האדם לא מסוגלים לחיות יחד בשלום? למה היה צריך להרוס הכל? השאלה הזאת מובנת מאליה, אבל אף אחד לא מצא לה עד עכשיו תשובה מספקת. באמת, למה בונים באנגליה מטוסים יותר ויותר גדולים, ופצצות יותר ויותר גדולות, ובאותו זמן גם בתים אחידים לקראת תקופת השיקום? למה מבזבזים כל יום מיליונים על המלחמה, אבל אין כסף לרפואה, לאומנים, לעניים? למה בצד אחד של העולם אנשים סובלים מרעב, ובצד השני יש עודפי מזון שלא משתמשים בהם? אוי, למה בני האדם כל כך טיפשים? אני לא מאמינה שבמלחמה אשמים רק האנשים החשובים, המנהיגים והקפיטליסטים. גם האדם הקטן נהנה מהמלחמה. אחרת, אנשים היו יוצאים כבר מזמן נגדה. מה לעשות? יש באנשים דחף להרוס, דחף להרוג, לרצוח, להוציא זעם. האנושות כולה חייבת לעבור שינוי גדול. אחרת המלחמה תמשיך להשתולל והיא תהרוס את כל מה שבנינו. ואחר כך נצטרך לבנות הכל מחדש. האם האנושות מסוגלת לעבור את השינוי הזה? למרות הכל, אני מתעקשת להאמין שכן, ומתעקשת לאחז בתקוות שלי. אני מצטערת, אבל אני פשוט לא מסוגלת לחשוב רק על מוות, מצוקה ובלבול. נכון, אני רואה איך העולם הולך ומתרוקן, ואיך הרעמים הולכים ומתחזקים, ואני מרגישה את הסבל של מיליוני האנשים. אבל כשאני מסתכלת לשמיים, אני חושבת שהכל יסתיים בטוב, שלאכזריות יהיה סוף, ושהעולם שוב יהיה שקט. למרות הכל, אני עדיין מאמינה שהאדם טוב מיסודו. הפודקאסט של אנה. על פי יומנה של נערה צעירה מאת אנה פרנק. בתפקיד אנה, אליאנה תדהר. עריכת תוכן, אבנר שביט. ניהול הפרויקט, דורון רובינשטיין ואביה גל. עריכת סאונד וכתיבת מוזיקת הנושא, עודד דודוב. תודה לקרן אנה פרנק.